הצורה הכי נכונה לנגן את היום יום הולדת, בהתחלה אני נגן את זה פעם אחת ואז אני אסביר מה עשיתי. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת למי שהוא. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת למי שהוא. חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת למי שהוא. חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת למי שהוא. אז בעצם הצורה והמבנה זה משהו פשוט, שזה אקורדים מאוד פשוטים, אבל זה מתהפך. זאת אומרת, בבית ובפזמון יש מבנה שמתהפך. זה הולך ככה, בבית זה C ו-F, ובפזמון זה F ו-C. אוקיי? היום יום הולדת, היום יום הולדת. זה בבית, בפזמון חג לא שמח וזר לא פורח, מתהפך. אותו דבר לקטע הנוסף הוא גם מתהפך. בבית זה ככה, היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת למי שהוא. אוקיי? אז מה שאנחנו עשינו היום יום הולדת למי שהוא, התחלנו מ-G ואז עברנו ל-DM, אבל בפזמון זה מתהפך מ-DM ל-G. חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת למי שהוא. אוקיי? אז שוב, בבית זה G ו-DM, בפזמון זה DM ו-G. עכשיו, הקטע שלה, מי שהוא, אז זה אותו דבר גם בבית וגם בפזמון, שבפעם הראשונה זה C, F, C, בפעם השנייה זה C, G, C. אוקיי? היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת למי שהוא, זה היה עם F, היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת למי שהוא. השני זה עם G, אותו דבר בפזמון, הראשון זה עם F, השני זה עם G. הכל כמו שהסברנו.